טוב, ערב טוב לכולם, לומדים דרך חיים של קדושת אדמו"ר הצמח צדק קודש הקודשים, שער התפילה, פרק סמך ה', קודם נקרא אותו, ואחר כך אם יוצא השם, ובישועתו נסביר אותו מה שנצליח. והנה עדיין אין זה מובן דמה שאיך לומר בינה יתרה זו בשבע מצוות דרבנן כנעל, מצד שהיא גל נעול, גל נעול, מעיין חתום דווקא, שזהו בחינת הכוח היותר עליון של שבע מצוות דרבנן, דוודאי לכאורה אין חיבור שייכות זה עם זה. לומר שמזה יש כוח גדול כדי להבריח הרע על ידי מעשה חולה. אך הנה יש להקדים לזה מה שכתוב בזוהר הקדוש על פסוק, אז תתענג על השם דת צלותה דמעלה שבתה דווקא. ולמה לא צלותה דיום השבת, שאז אומרים, אז תתענג חולה. אך הנה, ידוע די עליית העולמות ובבין השמשות בקבלת שבת קודש, בג' פעמים הבו חולה, ועלויית ועליות הנשמות להתענג על השם בהילוחם, מגן עדן התחתון לגן עדן העליון חולה, ובצלותה דערבית דליל שבת. וזה שכתוב, אז תתענג בצלותה דם, מעלה שבתה דווקא. וביור הדברים, הנה מה שכתוב, וקראת על השבת עונג, וביום השבת דווקא, שעד נמשך עונג העליון מפנימיות עתיק יומין לפנימיות אור אבא, וזירן פינחולה, והוא בבחינת אור ישר, ובליל שבת, שהוא בבחינת עליית המלכות ותענוג של המקבל אל המשפיע, ביתנגו שעולה בבחינת אור חוזר, שחוזר עד למעלה מעלה, בבחינת עצמיות אור אינסוף ממש, להיות בחינת בית קיבול להכיל אור העצמות, בעבר ותענוגים העצמים חולה, וזהו, ואז תתענג, אז תתענג על הוויה למעלה, משם הוויה דאבא וזה חולה, והוא בחינת שם אק ישב בקטר שנקרא מעיין חתום, שהוא בחינת עץ החיים כנעל, ועולה עוד למעלה יותר, והוא לקבל מעצמותו ממש, הוא יש האמיתי מקורא דקולה, כמשל התרם שנובע גם בעצם כנעל למעלה, למעלה מערת יש לעין כנעל, וזהו למעלה מן העולם הבא חולה, לפי זה הלוויה גם למעלה מעץ החיים חולה, וזה יתרון מעלה צלותה מעלה שבתה, תזכירו לי את זה, מעלה שבתה. מעלת מעלה שבתה על עונג הבא בבחינת אור ישר ביום השבת. עוד הפעם. ובזה יתרון מעלת צלותה דמעלה שבתה לא נגבה בבחינת אור ישר ביום השבת מלמעלה למטה, שהוא רק אור אפס קצה ומעצמותו מיש לעין, שבכל שבת יש מעין עולם הבא, שנקרא יום שכולו שבת, וכידוע הוא כנראה בחוש בכל אחד מישראל לפי ערכו נפלאות, העונג האלוקי בתפילה דליל שבת באהבה בתענוגים, להתענג על השם בעונג נפלא יותר מעונג שבתפילה דיום השבת, דערבות מתיקות וידידות התקשרות אהבה בתענוגים מלמטה למעלה, עולה עד אין שיעור למעלה, כמו מה יפית ומה נעמת אהבה בתענוגים מבחינת תענוג דור חוזר בכלות הנפש, בלשון אשכנז פונזיך. אף על פי שמשפיע אור זה למקבל על זהו, אחר עליית המקבל בתעוררות אהבה בתענוגים מלמטה, וכמו כן התעורר מלמעלה בתענוג שבכלות הנפש, כמו תאובתי דדוכרה לגבי נפש. משום דמוקדין לשלעובה דרחימות וכו', וכל זה מצד שורש כנסת ישראל בעליית דור חוזר,
עד לעצמותו רצה בחינת מעיין חתום הנעל ועניין בינה את רד אישה בתענוג, דאור חזר בצלותה מעלה שבתה, יותר מבאיש בעונג דאור ישר בתפילה דיום שבת הנעל ודל, להיות כן יובן שחר עלייה כזאת להשתאב בגופה דמלכה ממש, בבחינת אור חוזר בעצמות, ממש ודאי משם יהיה המשכה דווקא, והוא מלפני הוויה, שהוא שם אק יפו, לבחינת סתימה דקול סתימין. ועוד למעלה מבחינת עצמותו ממש דקמה כחשכה כאורה שווים, גם חושך לא יחשיב כולה. על כן יכול להיות שימשך משם להבריח החיצוניים, שלא בדרך מלחמה, כלא תעשה הנעל. מאחר שהוא למעלה מבחינת השתלשלות למקיף ופנימי כולה, ועל די הכירו בחינת החסדים כמצוות עשה בחינת אור פנימי דווקא, בזה יהיה דיחוי והרחקה יתרה לחיצונים, משום זה גם חושך לא יחשיב כולה, ויכול להעיר גם בחושך כירו באופן שבזה דווקא ידחו וזהו בינה יתרה עד לשם אק יחולה, שיכול להחליף לעשות הרחקה לרע באופן מעשה המצוות תעשה שלא כסדר השתל שלו דשם הוויה שבמצוות תעשה ולא תעשה, שלאו קודם להם כולה דשמי עם יוד קי קודם להיות שמירה ברחוב, ואז התקיים ההמשכה דמצוות תעשה, אורות בכלים כנל, וכאן נהפוך דבחינת אור פנימי, כמו מצוות מעשה, השמירה לרחק הרחוקי כולה, וזהו מת השם, ולנפלט בינינו, כי הייתה לראש פינה, על ידי שבע מצוות דרבנן כנל, שזהו הכוח העליון שבהם להבריח הרע על ידי מעשה, משום דנאות צופן בתחילתן ממש, מה שאין כן בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה, שזהו גם כן סוף מעשה חולה, שאין רק תחינת העלה דור חוזר לבוא אל הקודש, העצמות כנל. יותר מחיי עולם הבא כולי, אבל אין זה בחינת המשכה למטה, שאינו נקרא נעוץ תחילתן סופן. אבל נעוץ תחילתן בסופן ותחילתן בסופן הוא על ידי שבע מצוות דרבנן, כמו שכתוב למעלה. וזהו, ואיבן את הצלע דמאיש, לוקחת תורה שבעל פה, ובינה יתרה שבבניין נוקות שבע מצוות דרבנן שמשלימים לתרי"ג מצוות תעשה ולא תעשה, הכלולים בשם הוויה ונקרא תרח עמודי אור, לחבר מעלה ומטה יחד ממש, וזה מתורת גם הקושייה השנייה הנעל דאיך אמר ואיבן על ביתי ואחותי חולה, דהיינו אך, בצל הזו היא בחינת המלכות שמחבבה בשלוש עליות, עד העלייה הרביעית שתהיה לראש פינה, הדשא במצוות רבנן חולה ודל. וכל הנעל יובן מה שכתוב שלחתיך פרדס רימונים כולה, והנה מיד ששיבח לכנסת ישראל בעליית המדרגות דגן נעול אחותי קלה, וגל נעול מעיין חתום שיבח עוד בשבע יותר נעלה שהוא שלחייך פרדס רימונים ועם פרי מגדים כולה, והנה פירוש שלחייך הוא כמו שדה בית השלחים, כי כמו שדה הגבוה ביותר צריכה תמיד לשילוח מים להשקותה, ביותה גרועה בעצם יבש מכל החלוכית חולה, ולא יריל לה השקעת מי גשמים ומי נערות, אלא צריך לשאוב מים בקדים ולהשקטה בתמידות, בפירוש לחייך לשאוב משלחי רגל השור חולה, צריך לשמור לשלח משם רגל השור חולה, ובמובן זה בשדה העליונה, דהית שדה ואית שדה חולה, יש שדה טובה ומבורכת בעצם כמו ריח שדה, אשר ברכו השם נקרא שדה חקל תפוחין, דגן אלוקים כגן השם, שנער יוצא מדן להשקותה שמוכנה לברכה, לצמיחה טובה ולויש שדה שנער ודדן, לא נמשך שם כלל וכלל, כלל וכלל. לצמיחה להשקעת מים ברגל תמיד נקרא שדה בית השלחין, וזהו שלחייך, גם הוא יהיה לפרדס רימונים, פרי מגדים כולי. פירוש יותר נעלה מגן השם אשר צומח בו קולץ נקמד למרת כולי, שאם כל זה לא נקרא פרדס רימונים עם פרי מגדים כולה. ואמר עוד נרד וקרקוב קנה וקינמון עם כל הצל לבונה ומור גואלות עם כל ראשי בסמים כולה. הרי צומח שם כל מיני בוסם הטוב עם כל פרי הטוב כרימונים עם פרי מגדים
שאין זה בגן עצמחות. העניין הוא דזה עניין בינה יתרה שבה ישחו לילדי שלו מצוות דרבנן, שמתבסו על תורה שבעל פה, שנקרא גן חוט. נתקלו בשביל הרחקת הרע ביותר, כשראו חכמי ישראל בכל דור סוכת דוד הנופלת, שנקרא בית השלחים, כשדה גרוע ביותר חולה, כי כרם השם צבקות בני ישראל חולה, בני ישראל חולה, כשראו עצם הנפילה חולה, עד שצריכה לשמירה מעולה ביותר, לשלח רגל שור וחמור דקליפה חולה, וצריכה להשקוטה תמיד ביותר מכפי המידה, לנער שיוצא מעדן וחוכמה אלה להשקטת גן סדרים, כי לא יועיל החולה. וזהו, הנקרא שלחייך, וגם בית שלחייך, שאתה משלח להבריח הרע, דקליפה בשמירה והרחקה ומחמירים בגדר וסג יותר, עושים תיקון יותר כנטילת ידיים ועירובים חולה, מזה נעשה פרדס רימונים עם פרי מגדים חולה, גם כל ראשי בסמין כנר דוק עקום חולה, גדל שם הוא בחינת ריבוי המשפת אורות מקיפים, זה כתר הכללי שנקרא פרדס רימונים, שהרימון כולל תרי"ג מצוות חולה, וי"ג מידות הרחמים שנקרא רחמים גדולים, אין י"ג מיני בושם הנזכר כאן נר דוק עקום חולה, ונמשכי במקור הרחמים שבי"ג תיקוני דקנה דאריך אנפין במלכות, שהוא בתכלית האסתר, עד נוגד העשייה שנקרא שלחי חולה, לפי שכל שנפלה סוכת דוד ביותר צריכה לרחמים גדולים ביותר, והוא בבחינת מדרגה יותר גבוה גם ביותר בחינת מעיין חתום הנעל, וכנ"ל בשורש בחינת שבע מצוות רבנן שלמעלה מתורה שבכתב תורה שבעל פה שנקרא מזון ולא בושם ופרי מגדים, וזהו דווקא בירידת כנסת ישראל דאבן מעשו הבונים כולם נקרא שלחייך נשלח למטה מטה, ואין עוזר חולה לא מחוכמה ליד את תורה שבכתב ולא מחוכמה לתעד את תורה שבעל פה, אז דווקא הייתה לראש פינה תנאות סופן בתחילתן חולה ונעשה פרדס רימונים עם חולה. וזהו מעלת י"ג מידות הרחמים שבו מלכות דעשייה יותר מ"ג מידות הרחמים שדאריך. בני שנמשכים עצמתו ממש כי למקום השפל ביותר, שם נמשך מקום הגבוה ביותר חולה. וזהו עניין י"ג שבחים לכנסת ישראל משבחת בהשתבח. שירו שבחה הללו זמרה חולה עד ומלכות שהוא י"ג חולה, וזה כמו נר חולה, י"ג תיקוני דקרה שנקרא י"ג נערי חולה ודעי. טוב, בואו ננסה ללמוד מה כתוב פה בעזרת השם. ערב טוב לכולם, באשריכם ישראל, וכל הכבוד לכם על ההתמדה, ממש מעריכים את זה, מעריכים את זה מאוד מאוד. לגבי ההודעה ששלחתי היום, אז אני מצטער ששלחתי לכם אותה בלי לבדוק את זה קודם כל. ערב טוב, ברוכים הבאים. אני מצטער ששלחתי אותה כי לא בדקתי אותה. פשוט קיבלתי את זה ממישהו, חבר שלי, שהוא איש צבא. חשבתי שהוא שלח דבר בדוק, אבל אחרי זה בדקתי והוא אמר שהעבירו לו. אז מחקתי. אבל לא היה יום קל, ויותר מזה אני לא אגיד. אז לא פשוט, הקרבות שם הם מאוד חזקים, וחבל שהצבא לא עושה באופן שהרבי אמר להילחם. צריך להילחם באופן שאין לנו נפגעים, ככה צריכים להילחם. וזה אפשרי. שם יעזור עלו. אז לפרק שלנו, סמך ה', פרק סמך ה'. זה מעזור ש...
יחזיר לנו את כל השבויים והחטופים בריאים ושלמים לביתם, וכך כל הפצועים וכך כל החיילים, בלי שיפגע יהודי נוסף. מספיק, מספיק אלמנות, יתומים והורים שכולים. ולהתמיד, להתמיד בתהילים ולהתמיד בנתינת צדקה. מאוד חשוב לתת צדקה הרבה ולהגיד המון המון תהילים. והנה עדיין אין זה מובן דמה שייכות לומר בינה יתרה זו בשבע מצוות דרבנן. אז אנחנו כבר לומדים חמישה או שישה פרקים רק על הבינה היתרה שבאישה, ואמרנו, גמור אמצעי קודש הקדשים לימד אותנו שזה הולך על דיבור, תורה שבעל פה, ומה הדבר השלישי? רגע, תרח לי השנייה הזאת, עד רגע. טוב, תכף אני זוכר. או שמישהו זוכר ויזכיר לי. פשוט אני חושב על עוד כמה דברים בו זמנית. כן, דיבור, יראה ותורה שבעל פה. ועכשיו הוא ימשיך, מה זה העניין הזה? מה זה העניין הזה? מה זה בינה יתרה? ולמה זה שייך לשם המצוות דרבנן, ששייך לתורה שבעל פה? אז עכשיו הוא יחבר לנו עוד מושגים, הוא נתן לנו שלושה מושגים, ואמרנו שכל זה עלייה של המלכות, אחד זה אופן של ביתי, אחד זה אופן של אחותי, עד לאחותי קלה, שזה אבא ואמא, ואחד זה באופן של אמי. כזה הוא דיבר איתנו על גן נעול וגל נעול, ומעיין חתום, שאלה דרגות מאוד מאוד גבוהות, וזה הוא ישדך ביניהם, הוא ישווה ביניהם, עד מורה. כמו באמצעי קודש הקדשים. אז לומר, למה שייכות לומר בינה יתרה זאת בשבע מצוות רבנן כנ"ל, מצד שהיא גל נעול מעיין חתום דווקא. אז עכשיו אנחנו כבר מתחילים את השיוך. השיוך הוא של בינה יתרה, היא דווקא אל גל נעול מעיין חתום. ואיפה זה? זה בכתר. שזהו בחינת הכוח היותר עליון שבשבע מצוות דרבנן. בוודאי לכאורה אין חיבור שייכות זה עם זה, אז הוא אומר, לכאורה אין שייכות, ואחרי זה הוא יראה לנו שיש שייכות. לומר שמזה יש כוח גדול כזה להבריח הרע על ידי מעשה. אז הרי מה כל העניין של השם המצוות דרבנן? להבריח את הרע. להבריח את הרע. לעשות עוד גדר. אך הנה יש להקדים לזה מה שכתוב בזוהר הקדוש על פסוק אז תתענג על הוויה. דת צלותה דמעלה שבתם. מה קורה פה? אז זה למדנו מאמר שלם על זה. אז בזוהר הקדוש, כן, אז בזוהר הקדוש כתוב, אז תתענג על השם דת צלותה דמעלה שבתה. שזה ערב שבת, אז תכף נראה, למדנו מאמר שלם על זה של האדמו"ר אמצעי קודש קדשים, שזה היה גם מאמר של האדמו"ר הזקן, אבל תכף נראה מה שקורה שם. ולמה לא צלותה דיום השבת? אז כתוב בזוהר הקדוש על הפסוק, אז תתענג על השם, איזה תפילה זאת? זה התפילה של ליל שבת. שיש בתענוג על השם יותר
יותר מהתענוג של יום השבת, שאז אומרים, אז תתענה כולה. אך הנה ידוע דליית העולמות ובבין השמשות בקבלת שבת קודש. מה קורה בבין השמשות בשבת קודש? יש עלייה לכל העולמות, אז למה אנחנו לא רואים את זה? כי זה רק בפנימיות. בחיצוניות זה נראה אותו דבר, אבל בפנימיות יש עלייה לכל העולמות. זוכרים שלמדנו את זה במאמר של... שלמדנו את זה במאמר של, על השבת. עכשיו, איפה קורה העלייה של העולמות? בג' פעמים שאנחנו אומרים אבו להשם. אבו להשם שמה בפסוק, בשיר מזמור הזה של דוד המלך, שמה אנחנו אבו להשם בני אלים וכו' וכו', שמה יש את השלוש עליות. שמה יש את תעליית העולמות בשלוש פעמים שאומרים אבל. ועליית הנשמות להתענג על השם בילוחן גן עדן התחתון גן עדן העליון. אז זה דיברנו המון פעמים, שיש נשמות ש... יש נשמות שהן נמצאות בגן עדן התחתון. ובשבת, דרך העמוד שבין גן עדן התחתון לגן עדן העליון, הן עולות לגן עדן העליון, מי ששייך לזה, ובמוצאי שבת הן יורדות חזרה לגן עדן התחתון, אבל לדרגה יותר גבוהה מאיפה שהן היו קודם. ומתי קורה שני הדברים האלה, עליית העולמות ו... עליית הנשמות בעמוד שבין גן עדן התחתון לגן עדן העליון, הוא בצלותה דערבית אל ליל שבת, בתפילת ערבית של ליל שבת. האם עד כאן כולם הבינו? ברוך השם. וזה שכתוב, אז תתענג בצלותה דמלא דשבת. אז תתענג על השם, כי יש עלייה של עולמות, אז אתה גם עולה עם זה. וביור הדברים, הנה מה שכתוב, קראת לשבת עונג, וביום השבת דווקא. שאז נמשך העונג העליון מפנימיות עתיק, שזה פנימיות הכתר, לבחינת אור אבא וזיר אנפין. אמן. והוא בבחינת אור ישר, אז מה קורה? מה קורה בשבת בבוקר, ביום השבת תפילת שחרית? נמשך עונג, העונג העליון, מהכתר העליון, מפנימיות עתיק ימין, עתיק יומין, שזה פנימיות הכתר, זה נמשך לפנימיות אור אבא, אבא זה חוכמה, ומשם לזעיר אנפין, פרצוף זעיר אנפין. ובאיזה אופן זה נמשך? מלמעלה למטה, אז זה בבחינת אור ישר, וחבל מאוד שאין פה נקודות, כי פה הייתה צריכה להיות נקודה. ובליל שבת, שהוא בחינת עליית המלכות, אז מי עולה בליל שבת? הוא התענוג של המקבל אל המשפיע ביתנגו שעולה בחינת אור חוזר, שחוזר עד למעלה מעלה בבחינת עטמיות אור אינסוף ממש. שימו לב, האור ישר יורד מהכתר, והאור חוזר עולה עד איפה? האור חוזר עד איפה? יפה, עד לעצמות, עד לעצמות אור אין סוף. זאת אומרת שהאור חוזר, שזה ההתעוררות הדלטטה שלנו, מגיע יותר גבוה מאיפה שהאור ישר התחיל לרדת. ומי יגיד לי על מה באנו לעולם? על איזה מילה באנו לעולם? על איזה מילה באנו לעולם?
על התוספת, אז הנה התוספת, שבעבודה שלנו אנחנו עולים עד העצמות אור אינסוף, על ידי תורה ומצוות, אבל על התוספת. למה? כי על ידי התורה והמצוות אנחנו ממשיכים אחר כך אור שיותר גדול מהאור של העולמות, כמו שהוא, על ידי התורה והמצוות. וזוהי התוספת, וגם באור חוזר שמלמטה למעלה, על ידי עבודת התפילה והתשובה והצדקה והתורה, אנחנו מגיעים באור חוזר יותר גבוה, יותר גבוה מאיפה שהאור ישר ירד. זאת היא התוספת. למה? כדי להיות, זה למדנו כבר בכמה וכמה שיעורים, להיות בחינת בית קיבול הכי רולול העצמות. זאת אומרת, מה עושים המצוות והתורה שלנו? אנחנו בונים את הבית קיבול האלוקי שלנו לאור המקיף שהתגלה בנו, שעכשיו אי אפשר שהתגלה בנו אור המקיף, זה גבוה מדי, כמו שאתה לא יכול לתקל ישירות על השמש הרבה זמן. אז אנחנו מכילים את הבית קיבול הכי לאור העצמות באהבה בתענוגים העצמיים. ומתי זה יקרה בפועל? מתי אנחנו בונים את זה בכל מצווה ותורה ומעשים טובים? על בתחיית המתים. כל הכבוד, כל הכבוד. וזהו, אז תתענג על הוויה. הסבר. כן. מה יקרה, נסביר. מה יקרה בתחיית המתים? איזה אור אנחנו נזכה לו בתחיית המתים? איזה אור, גם אור הגנוז, אבל זה נכון, אבל יש אור פנימי ואור מקיף או סובב, יפה. נזכה לאור הסובב בתחיית המתים. למה עכשיו אנחנו לא יכולים לקבל? למה עכשיו אנחנו לא יכולים לקבל את האור הסובב, את האור המקיף? כי אין לנו, מה אין לנו? אין כלי, אנחנו מוגבלים, אין לנו כלים לקבל עכשיו תאור המקיף. עכשיו רק מקבלים תאור הפנימי, וגם כן בצמצום רב. אז איך לעתיד לבוא בתחיית המתים? כן, נוכל לקבל. כי אנחנו עושים פה מצוות ותורה, ותורה ומצוות זה הקדוש ברוך הוא. אז זה אלוקות. אבל אנחנו בונים את הכלי קיבול עם המצוות והתורה, להכיל את אור העצמות, שזה יגיע לתחיית המתים. אז בתחיית המתים יהיה לנו כלי קיבול על ידי התורה והמצוות שלנו, כי תורה ומצוות זה אלוקות, ואלוקות יכול להכיל את תורה עצמת. האם עד כאן כולם הבינו? כן, המצוות והתורה יהיו הכלי. המצוות שעשינו הם יהיו הכלי, כי הם אלוקות. מה זה להניח תפילין? זה לעשות דירה בתחתונים לקדוש ברוך הוא, התורה והמצוות. שרה שואלים האם השם שלך בת אסתר או בת פולט בשביל הדיווח לרבה. היא הבת של מרסל, אבל השם שלה, תראו את השם שלה, פולט שרה בת מרסל. מרסל היא ממייסדות השיעור. האם כולם הבינו מה יקרה?
האם כולם הבינו מה יקרה? למה בתחיית המתים אנחנו... נכון. למה בתחיית המתים נוכל לקלוט את האור הסובב, ועכשיו אין אפשרות לקבל את האור הסובב? זה כמו שתיקח את הש... כמו שיקחו אותך, ישימו אותך לשמש. תוכל לעמוד בזה, בעוצמה הזאת של השמש? אז פה זה פי אין סוף יותר מהשמש. אז למה נוכל לעמוד בזה? כי פה בעולם, הכנו את הכלים על ידי תורה ומצוות, תשובה, תפילה, צדקה, מעשים טובים. אז אני לא מדבר להסתכל על השמש, אני מדבר לעמוד על השמש. אפשר לעמוד על השמש? למה אי אפשר? חם מדי, אה? אפילו המזגנים של האוטו שלי לא יעזרו שם. אז למה בתחיית המתים נוכל לקבל את האור הסובב ועכשיו לא? כי עכשיו אנחנו בונים את הכלים של התורה ומצוות שיוכלו להכיל את האור, אור העצמות. ואז יהיה באהבה בתענוגים עצמיים. אז יהיה לנו תענוג של הקדוש ברוך הוא שם. האם עד כאן כולם הבינו? מכילים כלים אלוקיים, מכילים כלים אלוקיים. הרי המצוות זה כלים, שכר מצווה מצווה, מצווה זה השכר, כי זה הקדוש ברוך הוא. זה שהקדוש ברוך הוא זיכה אותנו לעשות מצווה, אנחנו צריכים לרקוד עד בלי די. הבנו, חברים? כולם הבינו, גם מי ששאל? טוב. וזהו, אז תתענג על הוויה למעלה משם הוויה דה אבא וזה. זאתו אבא וזה, זה סדר ההשתל שלי. ואז תתענג על הוויה למעלה משם הוויה. התענוג שלנו יהיה מלמעלה מסדר ההשתל שלו. באור הסובב, משהו עצום. איפה יהיה התענוג שלנו? למעלה משם הוויה דה אבא. ובחינת שם אהיה שבקטר, שנקרא מעיין חתום. אז צריך לכתוב ככה, אהיה שבקטר שווה מעיין חתום, שווה עץ החיים, שווה עולם הבא. כותבים, אהיה שבקטר שווה מעיין חתום, שווה עץ החיים, שווה עולם הבא. כל הכבוד, יפה מאוד. אז לאן נגיע? למעיין חתום. עכשיו, כל זה זה בכתר, אז עוצרים שם או עולים משם יותר גבוה? עוצרים שם או עולים משם עוד יותר גבוה? כל הכבוד, עולים. אז בואו נראה, לא שימו לב, שהוא בחינת עץ החיים כנל, ועולה עוד למעלה יותר, אז צדקתם, עולים משם עוד. לאן עולים מהכתר? לקבל ממי? מהכתר, לאן עולים? יפה, מהעצמות. נכון. נכון. כל הכבוד לכם, אשריכם ישראל. אתם מצילים יהודים עם המצוות שלכם. ועולה עוד למעלה יותר, והוא לקבל מעצמותו ממש,
ועצמותו ממש הוא יש האמיתי. אז מי זה יש האמיתי? הנה, אני רואה שאני יש. זה יש האמיתי? זה מה זה? זה ישות האמיתי, ואפתף. עוד 406. זה ישות האמיתי. אבל יש האמיתי זה העצמות. יש האמיתי זה העצמות, מקור הדקולה, מקור הכל, כמשל התאום, תרם שנובע גם בעצם. אז אם מישהו רוצה לכתוב את זה, אז בוא נכתוב, יש, נכתוב ככה, יש האמיתי שווה מקור הכל, שווה עצמותו ממש, ושווה התאום תרם שנובע. אפשר להפוך את זה, אפשר להתחיל בהתאום תרם שנובע, שווה יש האמיתי, שווה מקור הדקולה, שווה עצמות ממש. יפה. אבל כתבתם בסדר, כי זה הסדר שהדמורה אמצעי קודש הקדשים כתבתם. סדר? כולם מחזיקים ראש? כן. פשוט זה, הוא מדבר פה על מקומות שונים של עליות. אז יש את עליית המלכות, ויש את העליות שיהיה לנו לעתיד לבוא, בתחיית המתים. בתחיית המתים אנחנו נגיע לאור הסובב, ויהיה לנו אהבה בתענוגים העצמיים. אהבה בתענוגים בעולם הזה יש רק לכמה בודדים, הצדיקים הכי גדולים. כן. יפה. אז יהיה לנו אהבה בתנוגים. יש צדיקים ענקים בדור שלנו שיש להם אהבה בתנוגים. ועל זה חז"ל אמרו לנו בגמרא, צדיקים... כן, תאום, התאום תרם שנובע. זאת אומרת, המים שנמצאים באדמה, אבל עדיין לא זורמים לשום מקום. מי תאום. הבנו? אז מה יהיה לנו, אם נגדיר את זה? מה יהיה לנו בתחיית המתים? יהיה לנו בית קיבול, תכתבו את זה, תכתבו את זה. מה יהיה לנו בתחיית המתים? יהיה לנו בית קיבול להכיל אור העצמות באהבה בתענוגים העצמיים. אז בקיצור, מה שיש לצדיקים האמיתיים, בודדים בדור, אהבה בתענוגים, זאת אומרת, לנו יהיה את זה רק בתחיית המתים. אז תראו לכם איזה דרגה נמצאים הצדיקים האלה. להכיל אור העצמות, הנה אני מסמר לכם את זה, באהבה בתענוגים העצמיים, להכיל אור העצמות באהבה בתענוגים העצמיים. באהבה, לא וו, בית, באהבה בתענוגים העצמיים. תודה כוח גדול, זכות גדולה. יפה, כל הכבוד. האם עד כאן כולם הבינו? כן, כן, בסדר גמור, אין בעיות. אני עושה יותר טעויות, וחוץ מזה לי יש
איות אוטומטי, אז לא מספיק שאני עושה טעויות, הוא אחרי זה מתקן לי דבר נכון לטעות. האיות האוטומטי שלי מוסיף לי טעויות בכיתוב. האם עד כאן כולם הבינו? יופי. אז זה התאום שטרם נובע, זאת אומרת מי תאום שעדיין לא יוצאים בתור מים, שנובע גם בעצם כנל. כן, הצדיקים האמיתיים, רבי שמעון בר יוחאי, משה רבנו, הרבי, כל אדמו"רי חב"ד, או כל הצדיקים שזוכים לאהבה בתענוגים, הם זוכים לזה. זה משהו עצום מאוד. אז זה כמו המי תאום שהם נובעים גם בעצם, יש להם נביאה בתוך עצמם, אבל הם עדיין לא יוצאים החוצה. הרי מה עושים, או פעם היו עושים, אני לא יודע אם עושים את זה גם היום, יש מי תאום, נכון? שמים מגדל קידוח כדי להגיע למי תאום ואז לשאוב אותם. אז המי תאום נובעים בתוך עצמם, זה שעשועים העצמיים. מבינים או לא? המי תאום נמצאים מתחת האדמה ולא יוצאים עדיין החוצה. אז יש להם, המעיין הוא פנימי בתוך עצמו בלי לצאת החוצה. אז המי תאום הזה זה העצמות, מקור הדקולה, יש האמיתי. מבינים? כן, בשעשועים העצמיים, כן. מה הם השעשועים העצמיים של העצמות? מה הם השעשועים, למדנו את זה המון פעמים, מה הם השעשועים העצמיים? התורה, אבל התורה של מעלה, זוכרים? זה התורה, הדירה בתחתונים זה מה שאנחנו צריכים לבנות. והסוף של הדירה בתחתונים זה שעשועים העצמיים שיהיה גם לנו. אז התורה של מעלה, אלו השעשועים העצמיים של הקדוש ברוך הוא. למשל התאום, תרם שנופיע גם בעצם כנל שלמעלה מערת יש לעין. אז זה למעלה מערת יש לעין כנל, וזהו למעלה מן העולם הבא חולה. אז, כי זה בעצמות, והעצמות יותר גבוה מעולם הבא. העצמות הוא יותר גבוה מעולם הבא. לפי זה הלוויה גם למעלה מעץ חיים כולה. וזה יתרון מעלה, צלותה דמעלה שבתה, ערב שבת, על עונג הבא בבחינת אור ישר ביום השבת. כי למה זה מעלה? כי האור חוזר מגיע יותר גבוה מהאור ישר, וכן זה מעלה. מלמעלה למטה, שהוא רק אור אפס קצהו מעצמותו מיש לעין. והאור הישר, זה אור, זה כמו רק קרן אור, זה כמו שאני יושב בחדר ונכנס קרן אור מהשמש. זה רק זיו והרה מהשמש, זה לא עצמה השמש. אותו דבר, האור ישר הוא רק אפס קצהו מעצמותו מיש לעין. שבכל שבת יש מן עולם הבא, שנקרא יום, שכולו שבת כידוע. וכנראה בחוש, בכל אחד מישראל,
לפי ערכו נפלט העונג האלוקי בתפילה. אז כמה שעבודת השם שלך יותר גדולה, אז ככה העונג שלך בתפילה בשבת הוא יותר גדול. מתי אתם מתענגים בתפילה יותר? ביום חול או בשבת? כל אחד מישראל לפי ערכונים, לאות העונג האלוקי בתפילה דליל שבת באהבה ותענוגים, להתענג על השם בעונג לפני יותר. מעונג שבתפילה דיום השבת. אז העונג של ליל שבת אומר לנו, אומר לנו אדמו"ר האמצעי קודש הקדושים, יותר גדול וצדקתם בקבלת שבת, בקבלת שבת העונג הוא יותר גדול מאשר ביום השבת. דעריבות, ובטח מיום חול, דעריבות, מתיקות וידידות, התקשרות אהבה בתענוגים מלמטה למעלה. אז אתה מתענג בתענוגים, מתקשר לזה, אבל זה באופן של אור חוזר, מלמטה למעלה, עולה עד אין שיעור למעלה. כמו מה יפית ומה נעם תאווה בתענוגים, בחינת תענוג דאור חוזר בכלות הנפש. בלשון אשכנז פונדיך, ביידיש, לא יודע מה שזה. אילנה, מה זה פונדיך? הנה, פון זיך. אני מבין ששמתם משקפיים. היית יכולה לבקש, הייתי נותן לך את המשקפיים שלי, הנה, קחו. אולי אמרתי את זה בגרמנית, לכן לא הבנתם. אז הנה, אמרתם נכון. ברת אבן חן, אמרתם נכון. מעצמו ממנו. טוב, היות והזמן הגיע, אז אנחנו... כן, כן. אז היות והזמן הגיע, אז נעצור פה. לא נמנע מכם את השינה. יפה. אז יהי רצון, פה צריכים ברכות חזקות, אז... כמובן אנחנו אומרים עוד פעם, להרבות, להרבות, להרבות בתהילים, להרבות, להרבות, להרבות בתהילים. ושהקדוש ברוך הוא ברחמיו העצומים יקיים את המצוות שהוא אמר לנו שהוא מקיים. מה הוא מקיים אומר לעמו ישראל לעשות? מגיד דבריו ליעקב חוקיו ומשפטיו לישראל, לשחרר את כל השבועים תכף ומיד ממש עכשיו, ומה זה בשביל הקדוש ברוך הוא לשחרר את השבועים, הרי הוא כל יכול ואין שום טבע. באותו דבר, רפואה שלמה לכל הפצועים, באופן שהקדוש ברוך הוא מרפא אותם ולא מלאך רפאל, ומחזיר את כל החיילים בריאים ושלמים לביתם, לשלום, את כל החטופים ואת כל הפצועים לביתם לשלום. ושהוא ייתן לכל אחד ואחד מאיתנו, השיבנו, אבינו אליך ונשובה, כולם רוצים לשוב אליך, אבל צריכים את השיבנו. כולם רוצים לעבוד אותך ובאמת של עולם. ותן לכולם בנך היום זנה רביחר, וכולם רביחר, בגש וברוך נהיות גם יחד, ומי שלא נשוי, שהקדוש ברוך הוא יחתן אותו, ומי שאין לו ילדים, שקדוש ברוך הוא ייתן לו ילדים, מי שיש לו ילדים, שייתן לו נחת חסידים מכל הילדים, וכל הילדים יעשו אהבת כיבוד אביהם ואהבת אחים, כמו שהתורה דורשת, ואהבת ישראל,
ושכל אחד יהיה שלום בית מושלם, עד שיהיה לכם שעמום נוראי בבית שלא רבים. ויהיה לכם שמחה של מצווה בתארתה, וכל אחד יזכה, כל אחד יזכה לרקוד בחתונה של הנינים שלו, מתוך בריאות איתנה, נחת חסידים וכל הילדים, תוך אריכות ימים ושנים טובות, בלי טיטולים, בלי פיליפינים ובלי כיסאות גלגלים. אך טוב וחסד, אך טוב וחסד, כל ימי חייכם, כל טוב סלע. אמן, אמן, אמן.